ילדת החורף, כתבה ריקי זקן. ביום גשום בכפר התעוררה מיתר, נמתחה חזור ומתח, הציצה אל ענן, שאלה מדוע כך, מדוע שכח הגשם שהבטיח למיתר שיגיע רק מחר. והענן כעת בחלונה נשבר, היום גשום וקר, ענן אפור החליף ענן לבן בישן. יוצאת מיתר אל הקור, מתקרבת אל ענן אפור, שואלת מיתר ענן אפור, איכן מסתתר הענן הלבן כאשר הוא מגיע לאזור? ואם הוא נוסע אל ארץ זרה, גם אני רוצה לשם, אומרת מיתר. שם לבטח ענני נוצה עפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן ענן אפור למיתר, האם ארץ העננים הלבנים מסתתרת מאחורי הער? שם לבטח ענני נוצה עפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן ענן אפור למיתר, מדוע היום הגעת לכפר? זה לא יפה להגיע ככה פתאום בלי להודיע. וספר ענן אפור למיתר, האם לדלג מארץ ענן אפור לארץ ענן לבן, האם זה אפשר? ענן אפור נרגע, עצר את המטר, חייך ענן אפור אל מיתר. נכון אמר הגשם, הגיע לכפר, הגיע הגשם אל האר. פרחים נמלאו צמא, וניצנים ביקשו לצמח. האדמה ביקשה בנימוס שיגיע הגשם ללא כל היסוס. אמרה האדמה, קיר הגשם ירווה צמאונה, ושיבולת בשדה התחננה, עצים ביקשו צמרת רעננה. ביקש ענן אפור ממיתר, בבקשה גלי שמחה, כי רק בחורף יש צמיחה. הגשם מחלחל, מחולל בשמחה, אין ארץ לעננים הלבנים, אמר במבוכה. מיתר אל ענן אפור חיכה, תודה ענן אפור, אמרה מיתר, ניפגש כאן גם מחר, עד שתאמר שהחורף נגמר. אדון חורף, כתבה ריקי זקן. אדון חורף יצא לחפש את גברת שמש, ואצלו סוער וקר, שלג על ההר. עץ ערום ניגש אמר, חורף טוב, עשני מאושר, לחפש את החמה, העץ זקוק לנחמה. יצא אדון חורף לדרכו, מעליו ענן אפור, מפלסים דרכם בקור. יצא אדון חורף, קודר ובטוח, בצעדים כבדים, נגד הרוח. לחפש את גברת שמש הרותחת, ולהזמינה להיות אורחת, ליומיים או שלושה, שתביא הנה את חומה, כי העץ זקוק לנחמה. אדון חורף נסער, הגיע למדבר, פגש את גברת שמש מאחורי הער, סיפר שצריך אותה, שתפשיר יום קר. אמר, בואי היום ולא מחר, בואי ליומיים או שלושה, והעץ יהיה מאושר. בואי החמה החמימה, זקוק העץ לנחמה.
אדון חורף וגברת שמש מתחבקים. קשת בענן בשמיים מציירים, ועל הקשת דוהרים להביא מעט חום אל ארץ קרה ולשוב בחזרה. יום חורפי, כתבה ריקי זקן. היי ילד, אל תהיה עצוב, חכה ותראה, הקיץ ישוב. כן עכשיו מעט גשם ומודיעים שצפויה שערה. היי ילד חכה, השקט מגיע אחריה. קצת בבית, קצת סגור, הגשם ייגמר, השמש תשוב. הילד, הבט לשמיים ותראה, עונה באה, עוברת, מתחלפת, לא נורא עם שערה. הילד, חכה, השקט מגיע אחריה. שוב תוכל לצאת, הבט לשמיים, הבט. באמצע השערה יוצאת קרן שמש, יוצאים גם כל צבעי הקשת. היי ילד, חכה, אחרי שערה מגיע לו שקט. איש עם כלב, כתבה ריקי זקן. שדה של עננים בשמיים ואיש עם כלב יוצאים לטיול בשניים. והשחר מפציע, השמש בקרוב תגיע. האיש חולמני מביט בשדה של עננים, וכלבו קופץ שמח, צועד צמוד לאיש ולא בורח. השחר נפרד מהירח, הכלב עובר משיח אל שיח, מרחרח. ואיש חולמני מבקר בשדה של עננים, מענן לענן מדלג ומבין, אין סוף לעננים. וכשאלו יתפזרו, יבואו אחרים. אין סוף לשמיים, אין סוף לעננים. שלומית והחבצלת, כתבה ריקי זקן. זה קורה כל שנה בסתיו, שלומית וחבצלת חוגגות יום הולדת. החבצלת של שלומית מלבלבת בסתיו, היא מתעוררת לקבל את כל הבא שבלול על גבה. חבצלת השרון שושנת העמקים, את ריחה אליה אוספת שלומית.
גם היא כחבצלת, בסתיו חוגגת, יום הולדת, לה, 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 ולחבצלת שלה, לה, לה. מחייכת שלומית לחבצלת, מזמינה אותה לרקוד, שרה לחבצלת בקול, המנצח, לוקח, הכל. זה קורה כל שנה, בסתיו. שולי, שבלולי, כתבה ריקי זקן. שולי, שבלולי, יושב על חצב, מבשר באו של סתיו. השמש לו שלום שולחת, טיפה על קצה הפו צנחת, ומשמחת, ומשמחת. שולי שבלולי מתעורר את הסתיו ומבשר לכל חבר. שולי שבלולי עושה מסיבה ומזמין כל מי שבא. גם ענן אורח טיפות דקיקות שולח ומשמח ומשמח. שולי שבלולי בשדה, מן הרוח מתחבא ושוב יוצא. רוח באה מתופפת בקצב אחר, שולי שבלולי את הסתיו בשירה מבשר. אלה והכבשה, כתבה ריקי זקן. ליד כבשה ישבה אלה, כי הייתה לה שאלה. זו הייתה שעת צהריים, והכבשה ביקשה רק לנמנם. ולמרות הכל, אלה רצתה לשאול. שאלה אלה את הכבשה, האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי גם אלה רוצה לסרוג לסוודר שיחמם אותה בחורף, ואולי גם תלמד לסרוג צעיף לחסות בו את האורף. הכבשה העייפה הקיצה בריסיה המצמצה וצחקה בקול גדול, ואלה לא הבינה ומאוד רצתה לשאול. שתענה כבר הכבשה, האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי צמר מייצרים בשפע, והאם לסרוג יש לכבשים את הידע? כי גם אלה רוצה לסרוג עובד צמר, ופונפון לו מחייך, שיחסה לה את האוזניים, שיתפטף לו גשם משמיים, כי חורף מתקרב. אמרה הכבשה לאלה, טוב בסדר, אלמד אותך לסרוג סוודר. ובתמורה, את תהיי לי חברה.
שלום, שלום. כתבה ריקי זקן. שלום, שלום. זה מה שאומרים שנפגשים פתאום. נישוק לימין, נישוק לשמאל. זה מה שעשינו כשנפגשנו אתמול. חיבוק אדוק, חיבוק קצר. זה מה שעושים כשפוגשים חבר יקר. שלום, שלום, חיוך אדום. אני אוהבת אותך, זה מה שאומר היום.